בוקר טוב, שמוני. ככה אנחנו מתעוררים, זה מהמרפסת שלנו. אנחנו רואים כאן את כל הנוף המדהים הזה מסביב, ככה הרים יפים. זה מהמרפסת, מגרש חנייה של הבניין שלנו. יש לנו סטלייט TV, כמובן שכולם מסתכלים. יש פה את הבית הזה ממול, וכאן יש את הכיכר, הפיאצה היפה הזאת, את הבולינג ואת התחנת אוטובוס ישר לאולמות הסקי. מגרש בולינג מאוד מעניין, אף אחד לא הולך לשם כי זה מאוד מאוד יקר. זה המרפסת שלנו, והנה הדר כאן אומר בוקר טוב. בוקר טוב. יום שישי בבוקר. תגיד משהו לאמא ולכל הבנונות. היי אמא, אנחנו מאוד נהנים פה וכיף, והפסדת. לא, ומה עם הבנות? הבנות החמודות שכולם עוזרות לנקות את הבית. גם לבנות, הבנות גם יתו בזה חלק בסוף, בעזרת השם כולם יהיו פה. אמן. בואי ניכנס לבית, נצלם את הבית. מה? נצלם את הבית. נצלם את הבית. אוקיי, בואו נצלם את הבית. הולכים לבית דרך המרפסת, נכנסים. זה הבית שלנו. הנה הילה והראל כאן, ארוחת בוקר. כאן זה המסך טלוויזיה, טלוויזיה, שולחן אוכל. כאן אנחנו, הראל ואני יושנים, ומצד סוף הבית כזה נפתח. והולכים לצד השני, המטבח. אליהו יוצא כאן מהשירותים. מטבחון כזה חמוד, קטן, לא צריך הרבה דברים. כאן זה פריג'ידר, מיקרווייב, ארונות. זה השירותים, הנה כל הסקיז שלנו. עומדים כאן, מקלחת, עוד מיטה של הדר. עוד מיטה של הדר כאן. אפשר למעשה גם זו סוף הבד, אז אפשר גם לישון כאן עוד 2. יש עוד מקום. וכאן החדר של הזוג הנכבד. רגע, זה לא מסודר, רגע, הנה אליה מסדר מהר. רגע? איזה מידה שאנחנו... דאבל בד, איזה כיף להם, זה היה אמור להיות שלך ושלי, אבל אליהו והילה לקחו, איזה כיף להם. חמוד כזה קטן, קוזי, נכבד. שוני! אוקיי, זה החדר. אחרי זה נראה לך קצת יותר על הסקי. הדר, הראל, בוא תגיד שלום לאמא ולבנות. שלום אמא, מה נשמע? תצרי דש לכל הבנות.